חשבתם פעם מה הייתם עושים אם הייתה לכם תחנת רדיו? שלום לכל המאזינים, אתם על רדיו קול אורנים, 103. ברוכים הבאים לרדיו אורנים. כשמשה קסטרויאנו, המייסד של הרדיו, נפטר במפתיע, הוא לא השאיר לנו סתם עוד רדיו. הוא הקים בית חינוכי קהילתי שמשלב את האהבה לרדיו עם הרצון לעזור לקהילה. נוער בסיכון, אנשים בעלי צרכים מיוחדים, אוהבי מוזיקה וכמובן סטודנטים במכללה. כולם חלק מהרדיו שלנו. אני משדרת ברדיו אורנים. כל מיני דברים שקשורים לחיים שלי וקשורים לעולם, דברים שמעסיקים אותי. רדיו אורנים היה כלי ביטוי מאוד חשוב בשבילי. הוא אפשר להיות מי שאני, להגיד את מה שאני חושבת, להשמיע את הקול שלי. המקום היחידי שבו אני יכול לשדר תוכנית כמו שאני רוצה, עם המוזיקה שאני רוצה, לפגוש את המוזיקאים שאני רוצה, זה רק רדיו חינוכי קהילתי כמו רדיו אורנים. אנחנו מאמינים שהרדיו הוא כלי מדהים לביטוי ולהעצמה. לכן אנחנו רוצים ליצור חיבור חזק יותר לקהילה, ולהפוך אותו לבית לעוד אנשים. יש! קורס הרדיו מתקיים פעמיים בשבוע ביום שישי בהנחיית אביב באולפן מקצועי. מכללת אורנים לקחה אחריות קהילתית מעבר לתפקיד האקדמי שלה, ותמכה ברדיו חינוכי קהילתי, הן בהכשרת מקום והן בציוד לרדיו. אני מתחברת לשם הזה, רדיו חינוכי קהילתי. כאן אתם נכנסים לתמונה. בואו להיות שותפים ולתמוך בהקמת אולפן הרדיו טבעי החדש שלנו ושלכם. האולפן יקרא על שם מייסד התחנה משה קסטרויאנו, שאנחנו רוצים להגשים לו את החלום. תיקחו את הרדיו ברצינות ותהפכו את הרדיו לאיזשהו כלי להצליח. יחד נקים מרחב חינוכי קהילתי ונעניק לעוד אנשים מקום לביטוי וביטחון עצמי, מקום להשמיע את הקול שלהם בעולם. בואו לעזור לנו להגשים לאבא את החלום.